מאבקם של ההורים החולים בתסמונת ניוון שרירים מסוג SMA עולה מדרגה. היום ברחבי הארץ תלו ההורים שלטי ענק על גשרים נגד מה שהם מכנים תעמולת הרעבה של שר האוצר כחלון, שבמקום להציל את חיי ילדיהם מוריד מיסים. שלום אורן כץ. שלום. שתי בנותיך חולות במחלה הנוראית הזאת, נכון. והופתעתם אתמול ממסיבת העיתונאים של השר כחלון? כן, אנחנו כבר הרבה זמן מופתעים מכל המהלכים שלו. הדבר הכי עצוב מבחינתנו עם השר כחלון הוא פגש אותי לפני קרוב לחודש, והוא אמר לי בפירוש שברגע שתהיה החלטה מקצועית של ועדת הסל, זה גם מוקלט דרך אגב, כן. ברגע שתהיה ועדה מקצועית של ועדת הסל, הוא ידאג להעביר את הכסף הזה, הוא יודע מאיפה לתת את הכסף הזה, הוא חיבק אותי, הוא הסתכל לי בלבן של העיניים, הכל מצולם. איך אפשר לעשות דבר כזה למשפחות כאלה, להגיד להם את מה שהם אמרו, וביום הדין באמת אחרי שוועדת הסל לקחה החלטה מקצועית, שהתרופה קיבלה את הדירוג הגבוה ביותר, מתוך 700 תרופות, בסביבות בודדות התרופות שקיבלו את הדירוג הגבוה ביותר. אני רואה שממש קשה לך לדבר כאן. איך הסברת לבנות שלך את המצב? זה מאוד קשה להסביר לבנות את המצב. אנחנו סביב כל זה כבר מספר חודשים. אני ברמה שאני כבר לא עובד מספר חודשים. הדבר היחיד שאני מתעסק איתו זה הצלת חיי ילדי ה-SMA. כל ה-80, כל חולי ה-SMA, אנחנו נדאג שכולם יקבלו את התרופות. אנחנו לא נעצור, שום דבר לא יעצור אותנו. אנחנו פשוט מופתעים כמה הפוליטיקה יכולה להיות רעה. פשוט להסתכל בעיניים. בכמה כסף מדובר? בוא סבר את אוזנינו. מדובר כל חולה 2 מיליון שקלים בשנה הראשונה, לאחר מכן 1 מיליון שקלים בכל שנה נוספת, לפני מסע ומתן. זה שום דבר. לפני מסע ומתן עם החברה. סתם ההורדה של ה-800 מיליון האלה, זה נותן לכל הילדים האלה מעל 10 שנים לחיות. האם זה באמת כל כך משמעותי? ומוריד את העול מהמשפחות. ברור. זה נותן חיים למשפחות. מכאן מה היית רוצה לומר לשר כחלון? אל תוריד מיסים, תן לנו את הכסף, זה יותר חשוב. אני, השר כחלון בחודש האחרון, בכל מקום משתחצן, עודפי מיסים, דיברו כבר על 20 מיליארד שקלים עודפי מיסים. אנחנו מדברים פה על פחות מאחוז. כן. מילא לא הבטחת, אז אורן, אורן, בוא תשמע מה משרד האוצר אומר לנו בתגובה. מנגנון דרכו נכנסות תרופות חדשות לסל הבריאות, וכמו בכל שנה דרך ועדת הסל, שתפקידה לבחון את כלל התרופות באופן מקצועי ושוויוני. לתוספות לסל הוקצה סכום של 500 מיליוני שקלים, וחברי הוועדה עובדים בימים אלה על בחינת כל התרופות, לרבות התרופה למחלת ה-SMA, וצפויה להגיש את המלצותיה לממשלה בשבועות הקרובים. זה מספק אותך? זה ממש לא מספק אותנו. אנחנו יודעים שהתרופה לילדי ה-SMA הובטח לנו על ידי השר כחלון, כן. למצוא תקציב מיידי לתרופה הזאת. מדובר פה על תרופה יוצאת דופן. כן, זה פשוט כואב הלב לשמוע אותו, לראות את מה שהוא נאלץ להתמודד איתו. קודם כל, התגובה הזאת זאת מריחה אחת גדולה. השר כחלון נמצא בקמפיין בחירות. ומה לעשות שבקמפיין בחירות צריך להשתמש בפופוליזם ולא לדאוג לילדים שבאמת זקוקים לדבר הזה. כן. וכל ההגרלות שלו כבר כך לא נהיה איזשהו ראש מפעל הפיס או משהו כזה. כל היום הגרלות וכל הוא היום... הוא מתנגד להימורים. כל okay. היום קשקושים וכל היום הגרלות על דירות. אני, מה היית עושה במקומם? אני הייתי ממשיך את הקמפיין הזה, חד וחלק, על הראש של שר האוצר, משרד האוצר, לפרסם את ההקלטה שבה הוא התחייב. מה שקורה פה זה עוד הפעם מעשה נועל, ולדעתי ראש הממשלה חייב להתערב בעניין הזה ולהפעיל את כל כובד משקלו. כן. הורסים 80 משפחות תחת העול של המחיר, תחת העול של המחיר האישי והפסקת העבודה. ואם הם רוצים מה אני, זה נגמר תוך 24 שעות. אורן כץ, תודה רבה לך. מילה אחת, כן. מילה אחת ברשותכם. קודם כל, ביבי נתניהו היום הוא שר הבריאות. יש לו הזדמנות לפתור את הבעיה הזאת. כן. ודבר נוסף, במה שהם אמרו, בתגובה שלהם, אם תסתכלו שוב, הוא אומר שתהיה החלטה מקצועית, וההחלטה המקצועית
בוצע כבר. אנחנו צריכים את התרופה דחוף מחר. אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב אחרי הסיפור הזה, ורק בריאות.